אתה בסדר גמור, אתה פיקס. פשוט להתרכז, זה הכל. רק להתרכז. רק להתרכז. ברק נאור, איך אתה מסכם את האימון פה? ואתה, איך אתה מגדיר את עצמך? אתה לא בן אדם מרובה, ברק? תסתכל אליי. וואלה, אתה נראה כמו בן אדם מרובה, כשאני מסתכל מפה. אביך, היה פה ירידה. היה פה ירידה של 5% פחות. בגלל זה, האימון הזה פחות מתאים לאביחי ויותר מתאים לך. הוא ישפר יותר אותך מאשר את אביחי. הבנת אותי? למרות שהוא אחרי הטט שהוא עשה פה הדקה וחצי, שהוא עשה לי פתאום ככה, אז אני כבר לא יודע.